מה איתכם אלופים? זה תרגיל של מתח בגרביטון. מה שהגרביטון עושה הוא עוזר לנו לעלות, אז הייתי ממליץ את התרגיל הזה לכל מי שלא מצליח לעשות מתח רגיל, או מי שמצליח לעשות חזרות בודדות. אז אם אתם מצליחים חזרות בודדות, תתחילו עם מתח רגיל ואז תעברו לגרביטון. היתרון פה של הגרביטון זה שהוא עוזר לנו בתרגיל, זה ממש כמו גומייה, רק שהוא יכול לעזור לנו עם הרבה מאוד משקל. מה שאני רוצה לעשות זה פשוט לשבת, לשים את הרגליים על הגרביטון, לתפוס את הידיות או באחיזה צרה, אם אנחנו רוצים לעבוד בעיקר על הרחב גבי, או באחיזה רחבה, אם רוצים לעבוד יותר על החלק הזה של הגב. תופסים, וגב זקוף, מבט למעלה כדי לשמור על הגב זקוף, ולכיוון החזה. שימו לב, לא לשחרר את הכתפיים כדי לא להיפצע בכתף, אלא תמיד לשלוט בתנועה. ופה ככל שנשים יותר משקל זה יותר יעזור לנו לעלות, לעומת תרגילים אחרים כמו פולי עליון, שככל שנשים יותר משקל זה יהיה לנו יותר קשה. אז שימו לב, אנחנו רוצים לראות את ההתקדמות ככמה שפחות משקל שעוזר לנו. זה ההתקדמות האמיתית, אז יאללה תנו בראש.